עינת? בוא רגע. אני פותר את השבץ. מה קורה איתך? מה השם? נגעת בתקליטים שלי? כן, אז מה? נראה לי שכבר היינו בשיחה הזאת. כן, היינו בשיחה הזאת. אמרת שהם צריכים להיות לפי סדר א' ב', נכון? את יודעת על מה אנחנו מדברים. לפי הסדר ולפי השנים, נכון? כן. על מה עוד? מה עוד? לא יודעת. לא יודעת. את לא יודעת. אני אתן לך רמז, טוב? פורקיופיין טרי היה תחת פי ולא תחת טי. זה להקה, אוקיי? חוץ מזה זה היה במדף של הבלוז במקום הפרוגרסיב. כמה פעמים אני צריך להסביר לך את זה שאשכרה תביני? זה מסובך מדי. כל פעם שאני צריכה תקליט יש נוהל. בסך הכל רוצה לשמוע מוזיקה, זה הכל. כל כך קשה לשים תקליטים במקום. רוק במקום של רוק, ג'אז במקום של ג'אז. הרי בחיים לא תשימי צ'רלי פארקר ברוק, נכון? נכון? לא יודעת, מי זה צ'רלי פארקר? ג'אז! ג'אז, אחד הנגנים! מה אתה משתולל כל כך? זה בסך הכל מוזיקה, לא כזה סיפור גדול. זה כן! זה חשוב לי! לא מבינה, אה? תבחרי תקליט. נו, תבחרי תקליט, לא משנה איזה. עכשיו אחרי שיר, כל שיר שבא לך. Good go לי משמאלי. יופי. תשאלי אותי מה יש בצד השני. מה? תשאלי אותי רגע מה יש בצד השני. נו. מה יש בצד השני? היי, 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 היי. 1958, תקליטי ספשיאליטי. את רואה? את לא... את לא שואלת אותי דברים כאלה. את בחיים לא תשאלי אותי מה יש בצד השני. נכון? לא, לא. כי זה לא אכפת לי. למי זה אכפת לי? לי זה אכפת. לכל תקליט כאלה יש משמעות. אתה תביא, אתה מפיק, מי הקליט מי, מי החריב את הסגנון, מתי זה הוקלט. את פשוט לא מבינה, אה? התקליטים האלה עוזרים לזכור.
אל תיגעי בהם יותר. זוכרת פעם ראשונה שראיתי אותך בדרווין? היה ברי ברקע. עיר מקלט. כן? איזה שיר אתה שומע עכשיו?